and a lot of glass. Yes. So, לעונג רב לי לפתוח את הערב הזה, כי כמו ששייקספיר כתב בהקדשה שלו לפני הסונטות, אני רואה בעצמי את ה-only begetter של האירוע הזה. או אם לא ה-only begetter, בכל אופן, בין העיקרים. כבר לפני שנים, כשהתחלתי לשמש כרקטור במכון שכטר לימודי יהדות, ביקשתי להקים מסלול חדש, שקשה מאוד לתרגם את השם שלו לעברית. באנגלית קראתי לזה Judaism in Art and Art in Judaism. אז זה לא בדיוק אומנות יהודית, זה משהו אחר. רציתי באמת לגעת בדרך שבה האומנות והיהדות משפיעות זו על זו ומתמזגות, אבל לא בתשמישי קדושה, אלא דווקא ביצירות מקוריות חדשות, שההשראה שלהם או שהן יצירות יהודיות שהאומנות מהווה ההשראה, או ההפך. ואני רואה ביצירות של ג'ו מילגרום, שהיא אחד המורים במסלול הזה, שהפך להיות המסלול הפופולרי ביותר במכון שכטר. אני רואה בה באמת דוגמה מובהקת של אדם, אומן, שמשלבת את שני הדברים. ולכן אני מאוד מאוד שמחה על ההזדמנות הזאת שאנחנו נדון בהיבטים השונים של הנושא. אני רוצה רק להגיד מלכתחילה שני דברים. א', שצר לי מאוד שהרב בני לאו איננו איתנו. אנחנו, אני חושבת, שולחים תנחומים על מות אבי. ואני מאוד מודה לאכסניה, ל-Hebrew Union College, על זה שהם מארחים אותנו. תודה רבה במיוחד לרבן נבי קלמן. בזה אני מעבירה את זכות הדיבור לנאווה. תודה רבה. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים ל-Hebrew Union College, נעמה קלמן, אני הדקנית כאן, ואנחנו ממש מאושרים לארח אתכם, לארח את הערב הזה, ומאושרים ומתכבדים לארח את התערוכה של ג'ו מילגרום, תערוכה שמעוררת שיחה, תגובה, התייחסות, בדיוק תפקידה של אומנות, לעורר שאלות, וזה בעיניי גם תפקידו של כל בית מדרש. לעורר שאלות, דיונים, התלבטויות, עימותים אפילו לפעמים. אז באמת ברוח זו אנחנו מתכנסים הערב לדון בתפקידה של אמנות, מדרש או פרובוקציה, לפי ככה החלטנו לקרוא, לא זוכרת מי החליט לקרוא, אולי אליס, ביחד לערב הזה. ועם סימן שאלה, זאת אומרת, לא צריכים להגיע לתשובה, זאת אומרת, יכול להיות התשובה תהיה גם זה וגם זה, ושוב פעם, בעיניי, זו התכלית של דיונים מסוג אלה בבית מדרש. אז שוב פעם תודה, ג'ו, באמת, וכמו שאמרתי, גם במסדרותינו זה עורר תגובות בכל מקום, וכמובן אותי זה רק משמח וחשוב. ותודה שעוררת את השאלות ושאת ממשיכה לעורר את הדיון. אז במושב הראשון באמת שהמוקד הוא הלכה ואומנות, מעלים בקודש, סימן שאלה. באמת יש לנו פאנל מאוד מאוד מכובד, ואני מצטרפת למילים של אליס
לצערנו הרב בני לאו לא יכול להיות איתנו, ממש קם אתמול משבעה. אז אולי בהזדמנות אחרת. אבל כן יש לנו את פרופסור דניאל שפרבר, שהוא רב חוקר תלמוד ויהדות, פרופסור אמריטוס באוניברסיטת בר אילן, איש חינוך ואיש ציבור, וחתן פרס ישראל במדעי היהדות בשנת תשנ"ב. פרופסור דוד לינקן הינו הנשיא וכן פרופסור להלכה במכון שכטר למדעי היהדות בירושלים, מוסד אחות שלנו, והוא שימש כיושב ראש ועד ההלכה של כנסת הרבנים בישראל במשך כ-20 שנה, ומייסד ומנהל את המכון לחקר ההלכה ויישומה ליד מכון שכטר, שנוסד לפרסם ספריה של חומר הלכתי שימושי לארץ ולתפוצות, ואני יודעת, אני יכולה להגיד בנימה אישית, שאני נהנית כל פעם לקבל כרך נוסף של השאלות ותשובות של הרב פרופסור דוד לינקן. תודה למפעל החשוב הזה. והוא מחבר או עורך ש-48 ספרים, ואני לא אקרא את כל הרשימה, אבל אנחנו מאוד שמחים שאתה איתנו הערב. הרבה דוקטור פרופסור דליה מרקס, פרופסור חברה בליטורגיה ובמדרש אצלנו בהיברו יוניון קולג'. דליה מרקס קיבלה דוקטורט בתחום תפילות ישראל באוניברסיטה העברית, והוסמכה על ידינו, ירושלים וסינסינטי, בו זמנית כמעט. ודליה דור עשירי וירושלמית, ומלמדת בכל התוכניות שלנו פה בהיברו יוניון קולג', אם זה תוכנית שנה בישראל ותוכנית של לימודי הרבנות, והתוכנית מאסטר שלנו בחינוך יהודי פלורליסטי וכו', והיא מרצה מבוקשת בכל מיני מסגרות, כולל שהייה באוניברסיטת פוטסדאם בגרמניה, ובזמן האחרון היא הוציאה ערך מאוד מאוד חשוב במסכתות תמיד מידות וקינים, כחלק מהמפעל העצום של הפירוש הפמיניסטי של התלמוד. אז ממש פאנל מרתק. אז אנא תישארו, אומרים בכל פרומו, כי אחרי הפאנל הראשון תהיה הפסקה עם קצת אוכל, ואחר כך מושב שני, שאפשר להגיד אולי זה קינוח, כי ג'ו מילגרם עצמה תדבר, אז אנא תישארו למושב השני, לא פחות מרתק וחשוב. אז פרופסור שפרבר.